שרשרת קסמים, כאן קוג. אני מדבר אלייך. תסלח לי, קוג? או, אלה אתן. לא, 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 לא עכשיו. אני מנסה להבין למה הדבר הזה לא עובד. הלוואי שאתן הג'יניות תעלמו. עדיין כאן. טוב שנגמרו לו המשאלות. למה הדבר הזה לא עובד? אוי לא! חייבים לעצור את המכונה! ולהציל את הנחירונים! קדימה! כולם! תפסו נחירון! יש, תודה! אוי לא! זה לא טוב! זהירות! אפולו! תפסתי! זה היה קרוב! תראו! שם! כן, וגם שם! זה קור! תחזור לכאן! מהר, תצילו את האחרים ואני אציל את קוג. בסדר! תצילו! על מה שזה יעצור! על מה שזה יעצור! אני באה, קוג! זה אביב, בזית, תצילו את קוג! הידות, ניצלנו! ועכשיו יש לנו המון עבודת חפירה! אני אוהבת לחפור! אני לא מבין! למה שרשרת הקסמים הפסיקה לעבוד פתאום? השרשרת מגשימה רק 3 משאלות. וכבר ביקשת 3 משאלות. רק 3 משאלות? מה טוב בשרשרת קסמים אם היא מגשימה רק 3 משאלות עלובות? 3 משאלות ביום. ביום? אז תוכלי לבקש עוד 3 משאלות מחר? בסדר, תוכלי להחזיר לי את זה? סרט קוג, זה לא שלך. אבל לדעתי זה כן שלך. קדימה, נעזור לך לחפור. חפירה מעולה, קוג. ואחרי שתסיים לחפור את הבור הזה, תוכל לחפור עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד. נשמע שכדאי שנתחיל. כן. זה מעולה. היי, אתם יודעים?